כל המדינה שרה איתם, חלמה איתם, התרגשה איתם. עכשיו הם עולים כיתה. זה היה בסוף הקיץ. בכל יום רביעי, הכוכבים של בית ספר למוזיקה מגיעים לערוץ הילדים. בתוכנית חדשה עם מורה חדש. איזה כיף לי. והופעות חדשות. אלוהים שלי, רציתי שתדע. האם אתם מוכנים לאהבה החדשה שלכם? חברים, תרשמו ביומנים. עולים כיתה, בית ספר למוזיקה, ימי רביעי בשלוש, בערוץ הילדים.